מרוץ האטלף זה אירוע השיא של השנה של עמותת האטלף. זה אירוע שמחבר את כל העשייה של העמותה. לוחמים מהיחידה, בוגרי שייטת, המשפחות ובני נוער מכל קצוות הקשת שרוצים להתחבר לערכי השייטת. 3, 2, 1, מרוץ האטלף זה אחלה מרוץ, מרוץ מגבש, נפגשים עם כל החבר'ה, באים ליהנות, כיף חיים. וכל המשפחה כמובן מגיעה איתנו. מרוץ האטלף זו הזדמנות נהדרת לכל החבר'ה המבוגרים, לפגוש את החבר'ה הצעירים, הלוחמים הצעירים. סך הכל משפחה אחת גדולה, אז אחלה הזדמנות לבוא ולהתאמן, לרוץ וגם לחוות קהילה. שירתי ביחידה 6 שנים, היום אני מוביל תוכנית בשם 5 אצבעות, חינוך דרך ספורט, שנה שלישית כבר ברציפות שהחבר'ה שלי מגיעים לפה באזור ה-30 ילדים. לי מאוד מאוד חשוב החיבור הזה ליחידה, החיבור למרוץ המיוחד הזה שעושים פה, והילדים יוצאים פה כל שנה עם חוויה משמעותית, באמת מקום מיוחד וכל הכבוד על כל הארגון הזה. אנחנו באים לפה בגלל שדוד שלי רני נפל בשייטת ומאוד אהב ספורט. חשוב לנו מאוד להגיע לכאן כל שנה, לזכור אותו ולראות את כל האנשים היקרים שנמצאים כאן. אז קודם כל החיבור עם עמותת האטלף ליחידה הוא חשוב מאוד. מבחינתנו עמותת האטלף זה הכלי שלנו למעשה לייצא את הערכים והנורמות של היחידה לחברה הישראלית.